אלופת המכתבים שיציגו מיד עינת ויצמן ומורד חסן התנהלה בין אסיר פלסטיני לבין עיתונאית ישראלית. מוחמד, יש אנשים שפוגשים בילדות ולעולם לא עוזבים אותך. כשאנחנו מדברים על ארגונים שחפשים איך לפגוע בעתידה וביטחונה של ישראל, אנחנו לא יכולים להיות כל כך תמימים ונאיבים. החוק הישראלי הוא מאוד חשוב, חופש הביטוי, חוקי היסוד, זה טוב לאזרחי ישראל שמקבלים את החוק. אי אפשר להיות חלק מטרור ולהתכסות אחרי חופש הביטוי של ישראל. הטלוויזיה החברתית מעודדת בין היתר סרבנות, מצדיקה גם מצדקה טרור נגד אזרחים ישראלים, כולל ערב, הוקדישה ערב להקראת מכתבים של מחבלים. אסירי הכיבוש. יועץ המשפטי של משרד האוצר אומר, המכתבים כוללים בתוכם מסרים התומכים במאבק מזוין נגד מדינת ישראל. היא גם נתמכת במקרה על ידי המועצה לכבלים ולוויין. עכשיו, אין לי בעיה, אני בעד חופש ביטוי, לא רוצה לשלם. למה, מישהו משלם על הטלוויזיה של ערוץ ה-20? בואו נגיד את הדברים בשמם. חופש ביטוי שמה חופש ביטוי. יש הבדל בין חופש ביטוי לבין הסתה פרועה. להקריא מכתבים של אסירי הכיבוש, שזה אנשים שרצחו יהודים, ואני מממנת את ההצגה הזו? לא. כשדרין טאטור קוראת לעמה, צאו באינתיפאדה, כפרתי בדרך השלום, אני לא רוצה שלום, אני רוצה שתצטרפו לשיירת השהידים. זה לא חופש ביטוי, הראל, זאת ההסתה. אני, איפה עובר הגבותי? אני לא כמו... לא רגע, אני למשל לא... שיגידו, אם הטלוויזיה... אבל צריך להסביר מה קורה פה. זאת טלוויזיה שעושה חדשות. היא מדווחת על חדשות אלטרנטיביות. זה אל ג'זירה. היא עומדת בקריטריונים של הרשות, נגמר העניין. התוכן עכשיו... זה היועמ"ש של האוצר אומר שהם לא עומדים. היועמ"ש של משרד האוצר אומר, המכתבים כוללים מסרים, הם מחבלים. הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. יש קריטריונים. אם הם לא עומדים בקריטריונים... יפה. זה הקריטריונים, הקריטריונים זה עידוד אלימות, עידוד טרור, נגד חיילים ואזרחים. עידוד רצח. והם לא עומדים בקריטריונים. אני רוצה טלוויזיה נאצית. הם לא עומדים בשום קריטריונים, משום שאין קריטריון שמאפשר הסתה לרצח, זה עבירה פלילית, זה מה שהם עושים כל הזמן, ולכן זה בניגוד גמור לקריטריונים, ותפסיק לומר שהם עומדים בקריטריונים. אבל הם אומרים שהם הקדישו תוכנית, רגע, תראה. אני מכבד, אם הם באמת היו רק מדווחים, רק מדווחים. אני גם אומר, האם אתה עושה ערב שאתה מקריא שירים של מחבלים? אין לי בעיה. תעשה ערב שאתה מקריא שירים של יוזף גבלס מצידי. אני בעד חופש ביטוי. אני לא רוצה לשלם את זה. למה הם משלמים לי על ערוץ 20? אבל זו נקודה. הם פעילים, הם גם מעודדים חרם. אני בעד כי זה חוסננו הדמוקרטי. איזה יופי, גם אתם צריכים להיות בעד. ראש הממשלה ביבי נתניהו משלם מכיסו כסף ומקריאים שירים של מחבלים. זאת התשובה שלנו לכל אלה שאומרים שיש פה פשיזם. כי אין פה פשיזם, לא יעזור שום דבר. וגם אם סותמים להם את הפה, זה עדיין לא פשיזם. בסדר, יכול להיות.